שומעים את המוזיקה? כן. כל מי שזה פעם ראשונה, יכול להיכנס פה ל-www.kaut.it או דרך הפלאפון, אפליקציה, להכניס את המספר, להכניס ניקנה. מה זה, רק שלושה נרשמו? יאללה כולה, להיכנס. Thank you.
לכל מי שהגיע עכשיו, זמן להיכנס לקהות, להירשם. מי שלא מכיר מה זה קהות, או יש לכם כל שאלה, זמן לכתוב בצ'אט. אמר שים שיר. אוקיי. עם מי אתה עושה? את הבת שלי, עם כולם. עוד דקה, מתחילים. בוקר טוב לכולם. אוקיי, מוכנים להתחיל? כולם רשומים? יאללה, כולם נרשם, אנחנו מתחילים עוד חצי דקה. היי שתיים, אוקיי, דו, גיל, אלון, ראות, בוט פייס, מעניין, קטיה, אלון. מה זה? מישהו ברח לנו? מי זה? קדימה, אני ארשם מהר, אנחנו מתחילים תכף. אוקיי, מתחילים? מתחילים. לא, רגע. לא, לא, רגע. איך רושמים שם? קדימה. יש? אפשר להתחיל? או מישהו רושם שמות? כל מי שהיה צריך לשאום שם, רשם שם? טוב. לא, אני לא רשמתי עדיין. עוד לא? אוקיי. אתה לא מוציא לפתח לנו משהו, נכון? זה נראה לי ביחד. יש, אפשר? מי אמר שהוא לא רשם עוד? רגע, שנייה, שנייה. טוב, נראה לי צריך להתחיל מה לעשות, כי אחרת אנחנו נחכה פה... לא נסיים, מה שנקרא. אז אני נותן עכשיו באמת פעם אחרונה, 10 שניות אחרונות להירשם אחרי אנחנו מתחילים. פעם אני אנסה להירשם ככה יותר מוקדם.
ומתחילים. Are you ready? בוקר טוב לכולם. 5 שעות החזרה להרצאה הקודמת. Which real world need the glucometer addresses? Obesity, sugar testing in donuts, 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 dehydration or diabetes. Donuts זה סוכניה. כמובן, מי שעונה כמה שיותר מהר וכמה תשובה נכונה, מקבל ציון יותר גבוה. נכון מאוד. אנחנו רוצים לזהות בעזרת הגלוקומטר. סכרת, פחות סוכר בסופגניות או אוביסיטי. יאללה, כל הכבוד. שאלה מספר 2. What does this biosensor measure? הביוסנסור הזה, דיברנו עליו, inter-ocular pressure, inter-ocular glucose concentration, transdental temperature or heart rate. מה התשובה הנכונה? אוקיי, אז התשובה הנכונה בעצם אינטר-אוקולר פרשר, ואינטר-אוקולר הכוונה היא לחץ, הכוונה היא בתוך עין, לחץ שנעצר כתוצאה מגלוקמיה, מה שהחיישן הזה, אנחנו לא כל כך דיברנו עליו, אבל הוא בעצם סוג של הדשה על גבי העין, וכאשר יש שינוי בלחץ, התוך עיני, יש שינוי בקונפורמציה, בפני שטח של הקרנית, מה שגורם לכך שיש שינוי בין האלקטרודות האלה, כלומר, מודדים בעצם שינוי של קיבול בין האלקטרודות. אותו קיבול בעצם משתחרר בצורה ויירלס לאיזשהו מכשיר מדידה חיצוני. אוקיי, אז בואו נמשיך. יפה מאוד. קטיה is the highest climber. שאלה מספר 3. Which biosensor has a better limit of detection? האם זה B, A? A and B have the same limit of detection או אף אחד? התשובה הנכונה היא אכן ש-B יש לו יותר limited detection, ואנחנו יודעים את זה לפי המפגש עם ציר ה-Y. בסופו של דבר, ה-limit of detection הוא תלוי במפגש עם ציר ה-Y, כלומר, השגיאה של ציר ה-Y כפול 3 חלקי השיפוע. זה נתנו בעצם את הערך של ה-limit of detection, או 3 סטיות תקן. מעל המפגש עם ציר ה-Y, מחברים את זה לקו ומקבלים את ה-limit of detection. אגב, יש שאלות, אתם מוזמנים לשאול תוך כדי. אחלה. Boat face. נחמד מאוד. שאלה מספר 4. Which biosensor is more sensitive? None. A, B, and B have the same sensitivity. תשובה נכונה A. למה A? כי אנחנו מסתכלים על sensitivity, זה בעצם השיפוע של העקומה. אז ל-A באמת השיפוע יותר גדול, ולכן הוא באמת יהיה זה שיש לו יותר גישות, יותר גבוהה. שנייה, יש לי פה מישהו בעייתי. תאר על ההפרעה, יש פה מישהו שהצליח להיכנס. בוא. סליחה על ההפרעה. כן. אז בואו עוד פייס, עדיין למעלה, ויש לנו היי 2.
פגיע. Which one is the component of a biosensor? שלח ארונה, הכל פתוח. רצפטור, אנליט, טרנסדיוסר, סיגנל דיטקטור. מי מהם הוא קומפוננט החלק של ביוסנסור? אופה! אז רובכם הייתם נכון? זה רם רצפטור, אלמנט המזהה, והטרנסדיוסר, שזה המתמר. אנליט, הוא לא חלק מהביוסנסור, הוא אכן נמצא בתוך המערכת, כנה לגבי סיגנל דיטקטור. אמרנו ש... שיש לנו את האנליט שהוא במערכת, אבל הוא עובר אינטראקציה עם אותו אלמנט מזהה, הרצפטור, שנמצא על גבי המתמר, ועל ידי בעצם אותו זיהוי, על ידי אלמנט מזהה, יש לנו התמרה של תוצאת אינטראקציית הזיהוי לאות נמדד. יכול להיות אות חשמלי, אות אופטי, אות מכני. ועל הפודיום, מקום שלישי עם 3,416 נקודות, גיל. מקום שני עם 3,703 נקודות, היי שתיים. ומקום ראשון, 3,750, וכולה 43 נקודות. יאללה, זה הצמוד היום, בואו פייק. ורעות ועידו, מקום רביעי חמישי. כל הכבוד. טוב. בוקר טוב לכולם. מה שלומכם? אוקיי. כן. רגע, רגע, איך אני עושה פה שר? ברח לי. רגע. אז באמת בוקר טוב לכולם. מקווה שאתם כבר מצליחים לשרוד את התקופה הזאת בבית. אז היום יש לנו שיעור בביוסנסורים, וכמה נקודות לפני שנתחיל, כי בשבוע האחרון, או חלק, שבוע קודם, גם חלק מכם לא הייתם עוד רשומים, אמרו לי שהם בעצם ראו את זה בווידאו שהוקלט. אז כמה נקודות לפני זה. כן. אז בעיקרון, הייתה שאלה לגבי ההרצאות והתרגולים, הנמצאים במודל, מוקלטים. שלחתי על זה בפורום דיון הודעה איך מגיעים לשם. לכל מי שיש בעיה מוזמן כמובן לשלוח הודעה. אז הכל יהיה מועלה, הכל נמצא אונליין. היה גם הערה שצריך למצוא דרכים לעודד להשתתף. בהחלט, בהחלט. זה מאוד מאוד מאתגר, בטוח לכם, לעשות לעקוב אחרי זה גם כשאין כוח אינטראקציה. וגם האמת בשבילי, כשאני מטבעי בן אדם שרוצה יותר אינטראקציה מהכיתה, אז לפעמים אני שואל שאלה, ואז כזה יש כזה שקט, אבל אני בדרך כלל אני עושה unmute all, כדי שאני אשמע את התשובות. עוד, אנחנו ננסה לחשוב על דרכים נוספות, מלי שראיתי יש פה גם אפשרות לעשות שאלונים, אנחנו נעבוד על זה מה שנקרא. יש לנו, ההרצאה עצמה היא מחלקת משני חלקים, יש לנו את השלב של ההרצאה, בערך כשעה, שעה ורבע, ואחרי זה יש לנו את שלב העבודה בקבוצות על מאמר. אז מה שאנחנו עושים דרך כלל, חלקים את זה לחדרים, ופה יש הרבה מקום לשיפור, הניסיון הראשון היה בסדר, שבוע שבוע, אחר אנחנו נעשה לשפר את זה בכך ש... קודם כל, לפני שאנחנו ניכנס לחדרים, בחלק השני של ההרצאה, תהיה איזושהי הפסקה קצרה, ואני אבקש לכם להגיד לי מי בעצם נמצא, עובד ביחד, אחד ליד השני. כבר הבנתי שיש כאלה שגם נמצאים באותו בית, או פיזית נמצא אחד לשני, אז תגידו לי, ועד אנחנו נשים אתכם גם באותה קבוצה. אנחנו בעצם יש שאלות על מאמר, אז אנחנו נעשה את זה ככה, 10 דקות ראשונות, ניתן לכולם, עם עצמם, לעבור על המאמר, לעבור על השאלות, ננסות ככה להתחיל לענות על השאלות בעצמם,
ואז אני אפתח את הדיון בכל קבוצה, כדי שתדברו ביחד על, על המאמר או על התשובות הרלוונטיות. אוקיי, אז יש קריאה וזמן לדיון בנפרד. שאלות לגבי זה? אוקיי. אז היה לנו שאלון בבית, מהשאלון מבוא, קצת קודם כל ללמוד עליכם, כי הכיתה היא מאוד הטרוגנית, יש לנו גם בהנדסה ברפואית, הנדסת מכונות, הנדסת חומרים, זה מה שאני ראיתי מה שרשמתם לי. ושאלנו לכם בעצם, אוקיי, למה באתם ללמוד, למה באתם לקורס הזה, הקורס של הביוסנסורים ומעבדות השבב? אז ככה אמרתי, אני שמתי פה את חלק מהתשובות על הלוח, מה שנקרא, באמצעותם ניתן למפות ערכים בזמן אמת, נכון? למשל, לבדוק כמות תאי דם לבנים כדי לבדוק אם יש דלקת בזמן, בגוף בזמן אמת. בהחלט בעצם מביאים את המעבדה לגוף, במקום להביא את הגוף למעבדה. מטרה ושימוש בהתקנים מעוניינים להיפתח לעולם ברפואה, בשילוב הידע שלמדתי במהלך התואר. בהחלט תהיה לכם פה גם הזדמנות לתכנן מכשיר רפואי משלכם. ידע בסיסי בתחום הביו-ננוטק, בהחלט שילוב מאוד רלוונטי. עקב הזדמנות שניתנה לי בתחרות של חברת שתלים דנטיים לחשוב על פיתוח מוצר בתחום וזכייה בתחרות, הרגשתי תוך ללמוד יותר מקצועות בתחום. זה המטרה, בסופו של דבר ביוסנסורים ומעבדות השבב, זה לא טקסטבוק, זה לא כימיה כללית, וזה לא עיבוד אותות, מבוא לעיבוד אותות, או כל קורס טקסטבוק. הנושא הזה כל הזמן משתנה, וכל הזמן מתפתח, ומאוד מאוד תלוי בדמיון שלכם. אז אני מנסה להביא לכם באמת את ה-state of the art, את הדברים החדשים שנמצאים, אבל המטרה העיקרית שתתנסו, ותנסו להמציא משהו בעצמכם, ורק ככה באמת מצחים ללמוד יותר על התחום. בוא נעבור קצת יותר מהר. אז פתרונות זעירים, יעילים, לא פולשנים, מזולים לבעיות בריאותיות. שאגב, לא רק בעיות בריאותיות, אנחנו גם נדבר על מי שרוצה גם לא חייב להיות, הרעיון זה בעצם זיהוי של חומרים כימיים או ביולוגיים. נדבר גם על הבסיס של התקנים האלה, כיצד זה פועל, איך זה נבנה, ואיזה כל מיני התקנים מתבססים, זה לאורך הקורס, כי אתם בסופו של דבר צריכו לתכנן מערכת מעבדה השוואה משלכם. עכשיו, הקורס בנוי שאנחנו בעצם, בוא נגיד, השלבים לפיתוח הם לאורך השלבים של הסמסטר. אחר מלמדים על המערכת עצמה, שזה גם יהיה גם היום, אחרי זה מנכסים לאיזה מתמרים יש, וספציפית לתוך המתמרים, ואחרי זה לייצור, כלומר, כל השלבים האלה אתם בעצם תוכלו להשתמש בשלב הפיתוח של החיישן שלכם. אז זה נקודה אחת מאוד חשובה. לגבי ביוסנסורים בחלל, קצת אתכם יש ביוסנסורים בחלל, אז קצת עם התשובות מאוד מאוד יפות, 100 שנים, בדיקת ציפות עצם, עוד 100 שנים, אוקיי, זה מאוד רלוונטי, בקרוב, משתמשים כבר, אחרי פטירת בעיית הקורונה, מניח שכבר עכשיו משתמשים, ובטוח עוד 40 שנה, כחת דגימות, לא יודע, בחד שלה רלוונטית, לדעתי ממש בתקופה הקרובה, בקרוב משימות מחקר כוכבים, לא עולה לי כלום כרגע, בקרוב מאוד, בדיקת רוויית חמצן. אז התשובה נכונה היא יש כבר ביוסנסורים בחלל, או כבר התחילו ביוסנסורים עוד לפני כ-30 שנה, 40 שנה, שהמכשיר הזה שהיה כאן הוא בעצם מכשיר שבא למדוד EKG, פעילות לב, דופק, כל זה מהגוף. האמת שלא כל כך השתמשו בו במשימה, זה משימה של אפולו 13, אם אני לא טועה, לא כל כך השתמשו בעיקר רק בדופק עצמו ולא ב-EKG. אז מאז כבר יש ביוסנסורים בחלל, כאשר יש כבר ביוסנסורים שנאסא כבר משתמשים בהם בשביל למדוד למשל במאדים, כל הרוברים ששלחו למאדים הם נוסעים מתוכם מעבדות השבב כדי
לבדוק את החומרים הכימיים שנמצאים בדוגמאות שהם אוספים. אז ביוסנסורים זה בהחלט, או מעבדת שבב, זה תחום שהוא כללי מאוד, ומדבר על להביא את המעבדה למקום הבדיקה. עכשיו, כולכם יש שאלות מצוינות. אני רוצה להגיד עוד נקודה נוספת, שהאמת שנראה לי ששכחתי בפעם השעברה. בשביל להתקדם בפרויקט בסוף, אנחנו... אני רוצה לבקש מכם למצוא צורך עולם אמיתי. עכשיו, בכל מה זה צורך עולם אמיתי, אנחנו עושים את זה לפי לפי החלק השני, לפי המאמרים, שיש שאלה אחת, מה היה הצורך עולם אמיתי, אז עשינו שאלה אותי בפעם שעברה, נעשה גם השבוע. אתם צריכים לבחור איזשהו צורך עולם אמיתי, משהו שנראה לכם מעניין, שאף פעם לא חשבתם איך, אף פעם לא הצלחתם למצוא איך אתם רוצים לפתור את אותה בעיה. ואני מבקש בעצם להגיש אותם עוד, בוא נגיד עוד שלושה שבועות. אנחנו נפתח... נפתח לזה משימה בתוך המודל, יש גם דוגמאות או הנחיות איך לכתוב את זה, בעצם איזשהו חצי עמוד, שבו אתם מציעים את הצורך האמיתי. כדאי מאוד לחפש קצת האם אותו, האם יש כבר פתרונות לאותו צורך, כלומר אתם רוצים צורך שכבר פתרו, ואתם מאוד מוזמנים ומאוד מוזר גבוה ולכתוב לי, לשלוח לי, לקבוע פגישות, לעשות איזשהו דיון עם מישהו או אותי לגבי האם זה, האם באמת הצורך הזה הוא רלוונטי, כדי שנוכל יותר לפקס אתכם. האם יש שאלות לגבי המטלה הזאת? אוקיי. אז היום אנחנו נכנסים להרצאה מספר 2, מערכות מעבדה על שבב. אנחנו עדיין בחלק הצהוב, שזה 1-3, מדברים על מערכות. אחרי זה משבוע 4 נתחיל להיכנס ממש לכל אחד מהחלקים. כל הנושא של סיורים, המעבדה בשבוע 12, כל זה די במצב של סימן שאלה. אני מאוד מקווה שעד אז כבר יהיה לנו אפשרות לעשות את זה, כלומר כבר שההגדרות של משרד הבריאות השתנו, הנחיות, אבל נראה עד אז. מה שאנחנו עם התמונה, זה מערכת מעבדה, שבה איזשהו צ'יפ קטן, כתובים לידו יש גודל של דיים אחד, 10 סנט, אמריקאי, כאשר יש מערכת של מערכות זרימה, מערכת זרימה בתוכו, כל הקווים האלה, עם חיישנים שנמצאים באזורים שונים, ואינטראקציה בעצם איך להתחבר לכל המעבדה השבב על ידי כניסה מבחוץ של, של נוזלים שונים. במקרה הזה עשו צבעים שונים, אדום, כחול. ומה שאנחנו למד היום זה איך לבנות, או איך לתכנן, איך לגשת למערכת כזאת שאנחנו רוצים עכשיו לבוא ולבנות אותה. ומה החלקים בעצם שאנחנו צריכים לכלול בתוכה. היום, אז היום נדבר על מה הפונקציה, מה המבנה של מעבדה על שבב, מה החלקים שנמצאים בו, ונראה כמה דוגמאות שונות של מעבדה על שבב, שנוכל גם לעשות להם אנליזה לפי החלקים שאנחנו מכירים. עכשיו, עוד הערה, אם לא, זה לא ברור בהתחלה, תרגיש לחופשי להיכנס ולשאול שאלות תוך כדי, או לכתוב בצ'אט, כדי שאני אוכל להתייחס לכל שאלה שיש. המטרה שזה יהיה כמה שיותר דו-כיווני, כמה שאפשר, הרצאה דו-כיוונית. דו-שיח. אוקיי, אז מה זה מעבדה על שבב? מה זה מעבדה על שבב לדעתכם? ממה מורכבת? כן, זה השלב שאתם ככה לוקחים לגימה מהקפה ומתחיל לענות. מעבדה על שבב לביוסנסורים. מה זה, מה? מעבדה על שבב
אני שואל את עצמי מה ההבדל בין מעבדה על שבב לביוסנסור. מעבדה על שבב, תחשבו שרוצים לקחת בעצם תהליכים במעבדה ולשים אותה על גבי שבב קטן שתעשה מספר פונקציות. ביוסנסור בעצמו זה רק, הוא, לא רק, הוא בעצם החיישן, החיישן שמזהה ישירות את החומר המסוים, כמו שראינו באותם חלקים שיש לו אלמנט מזהה, מתמר ואות נמדד. פרח לי העכבר. אוקיי, אז מה, ממה מורכבת מעבדה על שבב? מה החלקים שלה? פרח לי הזה. לא שומע אתכם. איזה חלקים יש במעבדה על שבב? תסתכלו בקטע של מעבדה רגילה, איזה שלבים יש בתוכה, איזה דברים, מה אתם בעצם, איזה חלקים יש בה? איזה חלקים הייתם רוצים שיהיו על גבי המעבדה על שבב? מיקרו-תעלות. אוקיי. מיקרו-תעלות. רצפטור. סנסור. מה זה? או אמצעי אנליזה. מה אמרת, תום? אני קשה לי להזיז את הכימי, מאבד אותם ונותן מוצא מתאים. נכון, זה אותו ביוסנסור. מה עוד? שערים לוגיים. מה עוד? תחשבו שאתם עכשיו איזשהו מולקולה שמצאת בגוף או בסביבה, ואתם צריכים בעצם להגיע, אתם צריכים להגיע לאיזושהי דוגמה מסוימת ולעבור איזושהי אנליזה. מה צריך לעשות עם הדוגמה הזאת? רפרנס, אני חושב את זה ליד הסנסור. פלט, אוקיי. פלט נמדד. מה צריך לעשות עם הדוגמה? ישר ככה שמים אותה בום על החיישן, על הרצפטור. מה צריכים לעשות לה? לפרק את הדגימה. מה זאת אומרת לפרק? קולטן, אגב, זה סוג של, זה בעצם הרצפטור שלנו. מה אמרת בעצם? אלון, את המולקולה נמדדת, יש לי בעיה עם העכבר, הוא נעלם לי. אוקיי. אופס. כן. פילטר, HPF, אוקיי. היי. אוקיי, מה עוד אנחנו צריכים? אבל אנחנו צריכים לקחת את הדוגמה עצמה ולעשות לה איזשהו פרוססינג מסוים. סליחו לי, אני שנייה יוצא, כי ברח לי העכבר. איך אני עושה את זה? אוקיי. הנה, חזר לי העכבר. או, חזל. תגובה כימית, לפרק את הדגימה. השאלה היא איך אנחנו רוצים לפרק את הדגימה. למשל, אתכם דוגמה. דוגמה, לא דוגמה ביולוגית. שליטה בטמפרטורות, נכון? זה מאוד חשוב. לחץ. מי שיודע איך היום נעשה את הבדיקה לקורונה? אני עושה unmute. תתדברו קצת. ריצוף RNA. PCR. מה? מי דיבר? אני. אני. אורן, כן. אורן, אורן. אורן, סליחה. מה, אמרתי, שאלת איך, אז ב-PCR. אבל עכשיו יש כבר בדיקה חדשה. אז PCR זה לא מספיק לי. כלומר, PCR, מי שאתה יודע מה, פולימרייז צ'יין ריאקשן, או RT, ריל טיים PCR, שכאשר אנחנו, לווירוס עצמו יש RNA, ואנחנו בעצם מכפילים את ה-RNA, מספר פעמים עד ש... ל-RNA נקשרת מולקולה פלורוסנית, ורואים את ההערה על ידי גלאי. אבל זה הנקודה שאוקיי, זה נמצא בתוך מעבדה. אבל האם אתם ישר לוקחים את ה... איך לוקחים את הדוגמה? מאיפה לוקחים? אתם יודעים?
מאיפה אנחנו לוקחים את הדוגמה? מהאוויר? מהדם? דוגמה של מה? של הקורונה? עכשיו האדם חולה. אני לא יודע, אגב, אם מישהו פה בבידוד... לוקחים את זה מהאף ומהפה. אז לוקחים את הדוגמה על די סוואפ כזה, על מטוש, שזה אגב הזוי, שיש חוסר במטושים, לא יודע אם שמעתם. מטוש כזה סוואפ שלוקחים מהאזור הלוע ומהאף. ממש לוקחים, מערבבים ביחד בתוך תמיסה, אוקיי? כי אנחנו צריכים, קודם כל לא אפשר לשים ישירות את המטוש על בתוך המכשיר של ה-PCR, זה בתוך התמיסה, תמיסת אלוציה, כי אנחנו צריכים לפרק את הווירוס. צריך לפרק אותו מה-RNA והחלבוני מעטפת. וירוס נראה בצורה, בדרך כלל נראה, יש לו RNA שמוקף בחלבוני מעטפת, ואנחנו צריכים לפרק אותו, אז אותו תמיסה, יש תמיסת אלוציה שגורמת לחלבון להתפרק, לווירוס להתפרק, ואז ה-RNA עצמו נטען על גבי ה-RT-PCR, ויש לנו הכפלה, הכפלה, יש לנו מספר סייקלים, כל סייקל הוא משהו כמו 45 שניות, של חימום מ-RNA 1, יש יצירה של גדיל DNA, ואז ה-DNA, גדיל 1 DNA, כל סייקל מוכפל פי 2, ואז 4, ואז כל הסדרה ההנדסית, עד שכבר סביב ה-15 עד 20 סייקלים, כבר מצליחים לזהות אות פלורוסנטי מספיק חזק בשביל לזהות אכן יש פה וירוס או אין פה, יש פה RNA או NRA. כלומר, אם אין וירוס, לא יהיה את הרצף RNA הזה ולא תהיה הכפלה שלו, ולא נקבל סיגנל. ככה בעצם נמצא כיום. עכשיו, אמרתם גם לגבי... עכשיו, זה בעצם עבודה של... במעבדה. מעבדה מסחרית. עכשיו, אם אנחנו רוצים לעשות lab on a chip, מעבדה על שבב, אנחנו רוצים בעצם להביא את המעבדה עם תוך שבב שאפשר לעשות מחוץ למעבדה. ואורן, אתה הזכרת שיש כבר בדיקה אחרת, אז זה לא רק יש בדיקה אחרת, יש כבר המון בדיקות אחרות, לא של PCR, אלא בדיקות סרולוגיות. בדיקות סרולוגיות שכבר מסחריות, אגב, אני קיבלתי כבר כמה הצעות, אמרו שזה $6, לי זה, קיבלתי הצעה של $2.50 לקיט, שבו אנחנו לוקחים טיפה דם, שמים אותה על גבי, על גבי המכשיר, שזה מאוד מאוד דומה לבדיקת הריון, מה שנקרא lateral flow chip, ואז הדוגמה עצמה, בעצם דוגמה דם מזרימה את הנוגדנים שנוצרו בגוף האדם כתגובה לנוכחות הווירוס, ואז יש לנו בעצם שלושה קווים, קו אחד אומר שאם זה שיש נוגדנים מסוג אחד, קו שני אם יש נוגדנים מסוג אחר, וקו שלישי הוא קונטרול לראות שאכן הצ'יפ עובד. אז זה הצ'יפ שכבר קיים, הוא לסרולוגיה, לנוגדנים כנגד הווירוס, אבל זה סוג אחד, כי יש לנו גם אפשרות לזהות וירוס, או חלבוני המעטפת, או את ה-RNA, אותו, גם אותו במעבדה על שבב. אגב, אני כרגע עובד על נושא של חיישן לאותו הקורונה, יש המון המון עבודה כרגע בישראל, סביב הצורך למצוא פתרון מהיר שנעשה בבית החולה. אז אנחנו כרגע עובדים, יש לנו צוות של גם עם אוניברסיטת תל אביב, עם סורוקה, בשביל לפתח כזה חיישן, ואני אוכל לדבר עליו בהמשך עם מישהו מעוניין. אוקיי, אז מה, דיברתם על הרכיבים של מעבדה על שבב, מיקרותעלות, רצפטור, אמצעי אנליזה, איזשהו קונטרול, רפרנס, לראות שאכן המערכת עובדת, שערים לוגיים, פלט עמדה, לפרק את הדגימה, שליטה בטמפרטורה ולחץ. אז מעבדה על שבב בסופו של דבר זה לקחת את המעבדה, עכשיו נראה את החלקים, לקחת הרבה חלקים שדיברתם על, אם זה לקחת דוגמה, לעשות לה פרוססינג, לעשות לה חישה, לבטא את האות, ואם יש להם לקחת את אותם חלקים, לעשות להם אינטגרציה ולמזער את כל התהליך עצמו.
למשל, אותו פריצה של אותה מערכות מעבדה על שבב, התחילה כאשר אותו קילבי, במעבדות, בוא נגיד בטקסס, מעבדות בל ואחרי טקסס אינסטרומנטס, שהוא המציאו את תהליך הייצור של מערכות של התקנים מוליכים למחצה, או התקנים, או הנושא של איך לייצר מספר התקנים אלקטרונים בבת אחת. כי עד עכשיו היה את הצורה הזאת, לקחו, כמו שאתם מכירים, עבודות בטח בחשמל, לקחו קומפוננטות, אם זה קבל, נגד, חיברו אחד לשני, יצרו איזשהו מעגל חשמלי. אותו קילבי ב-58 הצליח לבוא ולייצר את אותו, את אותם מעגלים בצורה שנקראת מעגלים משולבים, כלומר, מייצרים שכבות שונות של חומרים שונים, שיוצרים בבת אחת את אותם מעגלים, את אותם רכיבים עצמם אלקטרונים, בצורה של integrated circuits. עכשיו, כל ההצלחה הזאת בעצם אפשרה ליצור מאגר או toolbox של כל מיני טכנולוגיות, כלומר, השתמשו בטכנולוגיית ייצור הזאת, נכון, גשר ווינסטון, ואפשר ליצור באפשרות אותה טכנולוגיה שמאפשרת השמה של חומרים שונים ויצירה של מעגלים אלקטרונים, לבוא ולהשתמש בה לייצור של קומפוננטות פיזיקליות. למשל, אותו חיישן לחץ, ולייצר את הנגדים על גבי אותו משטח, ולא נגדים פיזיים ממש מבחוץ שמכניסים, או לייצר חיישן תאוצה, שיש לנו פה שני מוליכים שנמצאים מקובעים לחיישן עצמו, ועוד מוליך אחד שהוא לא נמצא מקובע למשל הרכב, ועל ידי תנועה של הרכב יש לנו תזוזה של הרכיב הזה, ואם יותר מתקרב לכאן ומתקרב לכאן, יש שינוי בקיבול ביניהם. בידי כך, יש עוד קורלציה למהירות של הרכב, או מהירות של החיישן עצמו. לאחר מכן, אחרי שפיתחו סוגים שונים של חיישנים, בעזרת אותה טכנולוגיה, לאחר מכן, בשנות ה-70, כבר פיתחו טכנולוגיות יותר מתקדמות, איך מה אפשר לעשות עם דוגמאות שונות, או איך אפשר לשלוט בדוגמאות נוזליות, למשל, מיקרומיקסרים, שלקחו דוגמה אחת, הפוט הצהוב, הצבע הכחול, וידי מבנים, שאנחנו קודם נעבור עליהם בשבוע הבא, במיקרופלואידיקה, אפשר ליצור ערבוב לאורך אותו סרפנטיין, את הצורת נחש, תלת צורת נחש, מייקרופאמפס, האפשרות ליצור לחץ, לחץ אוויר או לחץ הידראולי, שגורם לסגירה מסוימת של הדפנות האלה, ואז גורם לזרימה או דחיפה של הנוזל בחזרה, open, close, ובעצם אפשרות לשאול גם צורה של מיקרו-ולבס, עדי לחץ, יש לנו סגירה של התעלה התחתונה, כאשר יש שחרור של הלחץ, יש פתיחה של התעלה, כל הטכנולוגיות האלה מאפשרות עכשיו לבוא ולשלוט גם בתמיסה, לא רק לבנות חיישנים. ואז, בשנות ה-80, תחילת שנות ה-90, התחיל, אני אגיד, המפץ הגדול של מעבדות על שבב, כאשר אמרו, אוקיי, יש לנו חיישנים, יש לנו מערכות שליטה בנוזלים, בואו נחבר אותם ביחד ונקבל פונקציה חדשה. ואז בעצם התחילו לראות דוגמאות של איך אפשר למזער מעבדה, תהליכי של מעבדה שלמה, על גבי צ'יפ קטן, דרך הצ'יפים סביב הסנטימטרים בודדים. יש אפליקציות שונות לאותה מעבדה של שבב, זה מערכות מאוד מודולריות, כלומר הכל תלוי, לפי דעתי, במה הצורך. לפי הצורך אפשר לבוא, לשמש במעבדות השבב, ליצור מעבדות השבב שיבצעו את אותה פונקציה, למשל SA ביוכימים,
למשל ריאנטם PCR, כבר יש דוגמאות של עשו RT-PCR על גבי צ'יפים, immunoassays, כלומר זיהוי של נוגדנים או שימוש בנוגדנים לזהות אנליטים שונים, chemical application, הפרדה של חומרים שונים, חומטוגרפיה על גבי צ'יפ, ריאקציות כימיות, וגם אפליקציות ביולוגיות, אפשר עכשיו לגדל תאים ביולוגיים על גבי, על גבי צ'יפ, בצורה מבוקרת, טמפרטורה מבוקרת, הבאה של נוטריאנטים שונים, חומרי גידול שונים, וכן הלאה וכן הלאה. אוקיי, אם יש שאלות עד עכשיו, כי אני חייב להגיד שאני מדבר לעצמי, שאלות, הערות, טענות, מישהו מחובר, שומע אותי, שרק נראה לי, אוקיי, טענו, זה כאילו, זה מאוד יעזור אגב לפידבק, כי זה חלק מעניין, אוקיי, אז נחזור. מעבדות השבב זה תחום מאוד רחב ופלקסיבילי, כלומר יש להם, כשמדברים על מערכות מעבדה על שבב, אני קורא למערכות מעבדה על שבב, לבון צ'יפ, תראו המון שמות דומים, למשל מייקרו טוטל אנליזי סיסטם, זו מייקרוטאס, יש גם דוגמאות של פוינט אוף קר דווייסז, מייקרו סיסטמס, ביו-מייקרו-אלקטרומכניקל סיסטמס, ביו-ממס, כמו שלמדנו בעבר, אבל בסופו של דבר הכל משלב את המיניאטוריזציה, מזעור ואינטגרציה של מספר קומפוננטים ביחד. מה זה אומר פוינט אוף קר? פוינט אוף קר זה טיפול במקום הבדיקה, למשל, באלמנט הביו-רפואי או רפואי, שאנחנו רוצים למשל לגלוקומטורים. רוצים לזהות סוכר, אז יש בעצם את המכשיר עצמו שמגיע למקום הבדיקה איפה שהחולה, ועושה את הבדיקה עצמה. דיברנו על קטגוריות שונות של מעבדות השבב, בצורה מאוד מדומה למערכות סנסורים, למערכות ביוסנסורים או ביומאמס, יש לנו מערכות סנסורים שהאינפורמציה זורמת מכיוון המערכת הביולוגית, לאות חשמלי, ואקטואטורים מהכיוון של אות חשמלי משפיע על המערכת הביולוגית. יש לנו חלקים שונים על גבי המדע על שבב, אתם אמרתם חלקים שונים, יש לנו, אם אנחנו מסתכלים במצב איפה שהדוגמה עצמה נטענת, פילטר, ספליטינג, למשל צריך קצת להפריד חלבונים אחרים או מולקות אחרות שיכולות להפריע למדידה, כל מיני מקומות לשמירה של ריאגנטים שונים, משאבות, כאשר לזמת הדוגמה, היא בעצם תבוא באינטראקציה ביחד עם אותם ריאגנטים, נעשה מיקסים שלהם כדי שעברו אינטראקציה, יש פה ריאגנטים נוספים. מה זה ריאגנטים? ריאגנטים זה בעצם חומרים שאנחנו צריכים להוסיף, לדוגמה, בשביל לעשות איזשהו, או אם זה הפרדה של המולקולות, או אם זה הוספה של בעצם צבענים שאנחנו רוצים לזהות את האנליט. אז למשל, ריאגנטים זה חומרים כימיקליים בדרך כלל, למשל צבענים פלורוסנטים זה ריאגנטים, למשל בסיסים או חומצות שאנחנו רוצים להוסיף, שרוצים עכשיו לבוא ולהפריד את הווירוס לחלבונים שונים ול-RNA, או להפריד את ה-DNA לשני גדילים, כל אלה ריאגנטים שונים, חומרים שונים. תודה. יש לנו משאבות כדי להזרים את התמיסות, יש לנו את הסנסור רידאוטס, ובסופו דבר יש לנו את הדרין וה-waste, כלומר בסופו דבר צריך לבוא ולהיפטר מהחומר. אז כשאנחנו מסתכל על מערכת, אנחנו מסתכל על מערכת משלב איפה הדגימה נמצאת, ועד הסוף, עד שלב היכולת להיפטר ממנה. אז אם אנחנו מחלקים את אותם קומפוננטים שונות ל-3 או ל-4 קבוצות עיקריות,
אנחנו נתחיל לשלוש, לארבע קבוצות עיקריות, כן? אנחנו מחלקים אותם משלב הסמפל אינפוט, הכנסה של הדוגמה עצמה. החלק הראשון זה סמפל פרי-טריטמנט. אנחנו רוצים לבוא, במקרה נגיד של דוגמת, אתן דוגמת יותר אקטואלית של הקורונה וירוס, למשל דוגמת כיח, או שאנחנו בעצם מוציאים מהגוף, אנחנו צריכים לבוא ולטעון אותה על גבי איזושהי תמיסה מסוימת שתוכל להוציא את הווירוס, או תוכל להפריד את הווירוס, את חלבוני מעטפת ולהוציא את ה-RNA שנמצא בתוכו, כל סמפל פרי-טריטמנט. חלק נוסף זה הסמפל טרנספר, אנחנו מעבירים את הדוגמה דרך התחנות השונות, וזה, אנחנו נדבר על זה בשבוע הבא בעיקר. חלק החיישנים, כלומר, אוקיי, כבר בידלנו את ה-RNA, עכשיו אנחנו רוצים לזהות את ה-RNA ישירות, כלומר, כמה עתקים של ה-RNA יש, לפי זה נדע כמה וירוסים יש. זה החלק השלישי. וחלק הרבי זה כל הנושא של אלקטרוני קונטרול וסיגנל פרוססינג, שבו המערכת התומכת שיכולה לשלוט על כל השלבים של המעבדה על שבב. שבסוף אנחנו מקבלים output signal. שאותם חלקים, קומפוננט, יכולים להיות יכולים פסיביים או אקטיביים, כאשר פסיביים הכוונה היא שאנחנו לא צריכים להשקיע אנרגיה בשביל שיקרו, או אקטיבי, אנחנו כן צריכים להשקיע אנרגיה שיקרו. נתחיל מהדוגמה עצמה. הדוגמה עצמה, כשאנחנו מסתכלים על הדוגמה, אנחנו צריכים להיות, האם היא, אנחנו צריכים לסתכל מה הסוג שלה, אוקיי? מה הרכב שלה? מה הנפח? האם אנחנו יכולים לקחת עכשיו ליטרים של דם, שזה לא הגיוני, או לקחת מיקרוליטרים, שזה דבר יותר הגיוני, יותר רלוונטי למשל. כשמסתכלים על דם, שנייה נזכור את החלון, כשמסתכלים על דם, זה לא מספיק להגיד רק דם, אנחנו מסתכלים בתוך הדם עצמו, הוא מורכב מפלזמה, שזה בעצם נוזל הדם, שמכיל את החלבונים ואת כל המולקולות האחרות, כל מיני מולקולות שונות, והחלק השני זה אותם תאים. כל התאי דם עצמם, תאי דם אדומים, תאי דם הלבנים, כל זה נמצא בחלק האלוקציה, בחלק השני של הדם. ואנחנו צריכים לשאול את פנו, אוקיי, אנחנו רוצים למצוא את האנליט כשהוא נמצא, הוא בעצם תאים, או על גבי התאים, או שנמצא בתוך הפלזמה. במקרה שאנחנו צריכים את המולקולות בתוך הפלזמה, אנחנו צריכים לשלב על גבי המעבדה על שבב יכולת להפריד בין התאים לבין הפלזמה עצמה, ויש כאלה דרכים. יש גם דוגמאות מה שניקח בשטח. למשל, עוד פרק שאנחנו עובדים עליו, שאנחנו מגישים בתת מחקר, זה היכולת לבוא ולזהות חומרים רעילים בתוך מי שפחים, טיהור מי שפחים. יש המון המון עכשיו עבודה של טיהור מי שפחים, ואנחנו רוצים, או צריך איזשהו קיט שיבוא בתוך המערכת עצמה, בתוך המים המתוארים, לבוא ולבדוק אם יש נוכחות של חומרים מסוכנים עדיין. ועוד דוגמאות נוספות לדוגמה עצמה, למשל, האם זה נוזל, האם זה מוצק, סוג של אוכל, האם יש לנו חלב, כלומר, אנחנו צריכים להסתכל קודם כל מה הדוגמה שלנו, ממה היא עשויה. סמפל פרי-טריטמנט. יש מספר צורות שונות או סוגים שונים של הכנה מוקדמת של הדוגמה עצמה. למשל, סוג אחד זה ה-extraction filtration, כלומר אנחנו רוצים להוציא בתוך הדוגמה חלק מסוים מתוכה, אם זה נגיד מהדוגמה עצמה של הכיח, אנחנו רוצים להוציא אך ורק את הווירוסים, ולא את שאר דברים שיש לנו בתוך הכיח. חלק
סוג נוסף זה מיקרו-ולבים, או מה שנקרא, ולב זה שסתומים. אנחנו צריכים לשלוט על הזרימה ולשים שסתומים בשלבים שונים בתוך המעבדה על שבב. מייקרו-פאמפס, מיקרו-משאבות ומייקרו-מיקסרים. לערבב את הדוגמה עצמה. עכשיו, אגב, כל הנושא הזה, וביותר בהרחבה נמצא, יש לנו רשימת נושאים במודל, כלומר יש הפנייה לפי כל יחידה לאיזה ספר הוא רלוונטי ואיזה פרק בתוך ספר הוא רלוונטי. אז כל החומר הזה נמצא מאותם פרקים. אז כשאנחנו מציעים את הדוגמה עצמה, אנחנו רוצים, יש כמה שיטות, ופה זה אך ורק תלוי בדמיון שלכם או בהבנה הפיזיקלית, איך התהליכים האלה יכולים לקרות. בשביל להמציא יכולת להפריד את הדוגמה, את החומר האנליטי שאנחנו רוצים לבדוק מתוך הדוגמה עצמה. זה למשל physical particle filtration, סוג של ממברנה שדרכה בגדלים, בגודל מסוים, שאם החלקיקים הם גדולים מהגודל של התהליך של הממברנה, הם יישארו, לא יעברו דרכה ולא יסוננו דרכה, כשחלקים קטנים יותר עוברים, כרומטוגרפיה, או אפשרות הפרדה על פי דיפוזיה. כלומר, כאשר יש לנו מערכת שעוברת, חלקים שעוברים דיפוזיה יותר מהר מהחלקים אחרים, נוכל לבוא ולהפריד אותם מאשר חלקים שעוברים דיפוזיה יותר לאט. אנחנו גם נדבר, נראה דוגמאות בשבוע הבא. מייקרו-ולבס, למשל, יכולת ל... אם יש לנו פה תעלה הכחולה מלמטה, יש אפשרות להפעיל לחץ. סליחה, אוקיי, יש לנו תעלה מלמטה, הכחולה איפה שנוזל זורם, ויש לנו ממברנה מאוד מאוד דקה שעשה מחומר גמיש. ואז כאשר אנחנו מפעילים לחץ, אנחנו גורמים לאותה ממברנה להיות כאורה, והיא בעצם חוסמת את התעלה מלמטה, וזה דרך מסוימת ליצור מייקרו-ולבס, שסתומים, ומאפשרת, והצורה הזאת של אותם מיקרו-שסתומים נקראת קווייק-ולבס, על שם קווייק, מדע של קווייק, שהמציאה את אותה שיטה. יש גם המון שיטות אחרות. מהספר עצמו יש שיטות שונות, יש שיטה אקטיבית, כאשר אנחנו מפעילים אנרגיה בחוץ, על ידי בצורה מכנית, מגנטית, חשמלית, פיזו-אלקטרית, בטמפרטורה, יש המון דוגמאות, כאשר יש גם דוגמאות פסיביות, צ'ק ולבס או קפילריות, כל אלה מאפשרים שסתומים שונים, ולגרום לדוגמה לזרום או לא לזרום, בעצם לעצור את הזרימה של הדוגמה. איך אתה מפעיל את הלחץ? בצורה חיצונית, יש לך אפשרות לחבר בעצם סוג של מערכות, כמו שיש לנו מיקרו פאמפס, יש לנו גם מיקרו מחלים. שמכילים בתוכם גז, שעל ידי פתיחה של השסתום של המכל הזה, אנחנו בעצם מפעילים או מזרימים את, את הגז שייצור לחץ על הממברנה. כל זה ברמה בשליטה חשמלית מבחוץ, על ידי אינטגרציה לאיזשהו מכשיר אלקטרוני, שנותן את הקוד ומאפשר פתיחה וסגירה של המקור גז הזה. מייקרו-פאמפס, מיקרו-משאבות, למשל יש פה צורה מאוד נחמדה של מיקרו-משאבה, שהיא בצורה פסיבית מזרימה את הדוגמה ממקום אחד למקום אחר, המשאבה עצמה, מיקרו-משאבה המטרה להזרים דוגמה ממקום אחד למקום אחר, שכאשר אנחנו שמים דוגמה קטנה כאן, ודוגמה גדולה כאן, או נפח גדול כאן, הדוגמה בעצם תגרם, הדוגמה או הזרימה תתקבל מה, בקטוצה מהפרש לחצים
מהמקום של הדוגמה הקטנה לדוגמה הגדולה או לנפח הגדול. זה למשל צורה של הזרמה הפסיבית. למרות שיש גם הזרמות אקטיביות, וזה בכלל תורה יותר נפוצה, על ידי מנגנונים שגורמים להזרמה של הדוגמה, למשל בצורה פריסטלטית. בצורה פריסטלטית, גם אני דוגמה מקודם, שיש לנו את התעלה עצמה, והיא לוחצת ומזיזה, כלומר לוחצת ומזיזה, סוג של גלגל כזה שמסתובב, ומזרים את הדוגמה לאט לאט בכיוון, בכיוון הסיבוב. פה שמתי לכם רשימות שונות, ומיקרומיקסרים, אנחנו נדבר על זה גם שבוע הבא, במיקרופלואידיקס, שבמערכות מיקרונית יש לנו זרימה למינארית, כלומר, בגלל הגדלים, הדוגמה עצמה יכולה לזרום בצורה לינארית, ולא לעבור ערבוב אחד עם בין שתי דוגמאות שונות. עכשיו, יש מצב שאנחנו נרצה כן להרבב בין הדוגמאות, ואז אנחנו בונים מבנים מסוימים שגורמים לדוגמה בעצם הכחולה לזרום בצורה כזאת, ולדוגמה לזרום לידה, מה שגורם לכך בגלל הצורות האלה, המבנים האלה, בפינות, גורם לכך שיש לנו ערבוב בין הדוגמאות, למרות הזרימה הלמינארית שיש. אבל אני יודע שזה המון דוגמאות על הנייר. המטרה שלי זה לחשוף לפניכם. כלומר, אנחנו ניקח מדי פעם דוגמה אחת ספציפית ונבוא ונפרק אותה ממש ברמה הפיזיקלית איך זה עובד, אבל בשביל להכיר יותר ויותר, זה דבר שתלוי בכם, להיכנס ממש, ללכת למאמרים האלה, להיכנס ולראות איך פיתחו את החלק הזה, על מה עובד, איך עשו לאופטימיזציה, איזה עקרון פיזיקלי עובד, כי האפשרויות הן באמת רבות מאוד. אוקיי, לפני שנדבר על הסמפל טרנספר, בואו נעשה הפסקה קצרה של 5 דקות. אתם מוזמנים לשאול שאלות גם תוך כדי בהפסקה. בואו נחזור עכשיו 10:06, בואו נחזור ב-11:01. אז אני רוצה שנייה להיכנס, לא, אתה יכול, אני רק מנקה את התקרה, אני מקומם אותה.
אוקיי, בוא נחזור. הייתה שאלה להבחין או להבין מה זה אנליט. קודם כל, שאלה מצוינת. זו שאלה מאוד חשובה, כי בעצם ההבנה תלויה במה זה אנליט. אגב, אתם שומעים אותי בסדר עם האוזניות? תכתבו בצ'אט רק שנדע. אוקיי. אז, כי יש דברים מסוים שהם מאוד בסיסיים, זה חשוב מאוד, תשאלו אותי כל שאלה להבין את זה, זה כי הכל בנוי על, כל הרצות בנויות אחת על השנייה. אנליט הכוונה היא, זה אותו חומר, אותו מולקולה, שאנחנו רוצים לזהות. זו אותה מולקולה שתקשר לאלמנט המזהה. זה אנליט, מהשם אנליזיס. אז זה יכול להיות, למשל, במקרה של הקורונה וירוס, אנחנו רוצים לזהות את ה-RNA, ה-RNA עצמו זה האנליט שלנו. ולפיו נבנה את האלמנט המזהה. עכשיו, אני חייב להגיד משהו, בטוח שאני לא ראשון שאומר לכם, אבל אני קורא פה לאתגר של כולכם, מי שרוצה להראות את הווידאו שלו, זה מאוד מאוד עוזר לכל האמיצים. מי שלא, זה קורא, זה עוזר לי המון לראות את האנשים האחרים, אתכם, ואתם מוזמנים כמובן, גם אם שמתם לב, המיץ הראשון, כל הכבוד, אורן, ממליץ לכולכם, זה הרבה יותר נחמד לכולנו, וגם יש אפשרות, כמובן, לא יודע אם ידעתם, אבל מאחור היה לי באמת שלג, אז יש אפשרות לעשות ליד הווידאו, יש tools virtual background, שמאפשר להוסיף כל מיני, נכון? בדיוק. למשל, כן, כמו שאתם רואים, אני בחדר של הבת שלי, לכן עברתי לאוזניות. אוקיי, אז בהצלחה לכל מי שגם ישים את הווידאו שלו, זה יהיה מאוד מאוד, זה יהיה מצוין. תפיר. טוב, אז אנחנו עכשיו עוברים לסמפל טריטמנט. סמפל טרנספר, סליחה. מעבר של המולקולה, מעבר של הדוגמה עצמה, מי, מהאינלט, כלומר, הבנה, כשאנחנו מביאים את הדוגמה עצמה למעבדה השבב, עד לאוטלט עצמו. משתמשים במערכות או נטוורק או רשתות של תעלות מיקרופלואידיקה, מיקרופלואידיקס, שהן יכולות מאוד מסובכות, למשל, במקרה הזה, כולל איזה מערכת של לקחת, תמיסה מסת ולהפריד אותה ל... תמיסות, להרבה אנליזות במקביל, למשל, לקחת את הדוגמה עצמה ולהפריד אותה בצורה שווה לאנליזות במקביל, שכל אחד מהם יהיה חיישן אחר. וגם אפשרות לבוא ועכשיו להרבב או ליצור תמיסות בריכוזים שונים בצורה אוטומטית. גם על זה אנחנו נדבר בשבוע הבא, כל הנושא של מיקרופלואידיקה. יש לנו את הנושא דוגות שונות, אני לא כל כך אכנס מהן, נושא של אלקטרוקינטיקה, טוב, אני אמשיך את זה עוד קצת. דוגמה נוספת, למשל, אני אראה כמה דוגמאות, אני לא רוצה להיכנס לכולם. איך אנחנו עושים בעצם הזרמה על ידי כך שאנחנו מסובבים דיסק מסוים, והדוגמה בעצם יכולה עכשיו לזרום החוצה על ידי כוח צנטריפוגלי. אגב, ככה היו ה-level chip הראשונים, לקחו אותם על דיסק, כן, דיסק מוזיקה כזה, יצרו את התעלות, שמו אותו באשכרה בתוך קומפקט דיסק, וקיבלו זרימה. נושא של חיישנים, דיברנו שבוע שעבר על נושא שיש לנו את המתמר, את האלמנט המזהה ואת האות הנפלט, זה החלקים של החיישן, הדיו חיישן, כאשר המולקולה עצמה שאנחנו רוצים לזהות, זה האנליט שלנו.
הוא בדרך כלל אינטראקציה ביחד עם אלמנט המזהה. האלמנט הזה בעצם נותן לנו אפשרות לזהות את האנליט הזה, כאשר יש לנו מולקולות אחרות בדוגמה, שהם לא יקשרו לאלמנט המזהה, ועל ידי כך אנחנו נקבל ספציפיות אך ורק לאנליט עצמו. יש לנו כמה שיטות שונות, שיטות או עקרונות חישה שונות, ראינו חלקם פעם שעברה, שבוע שעבר, שיטות אלקטרוכימיות, גרבימטריות, למשל על ידי שיטות יותר אקוסטיות, שיטות או עקרונות אופטיים, על ידי מידה של פלורסנציה, בליה, קולורימטריה, שני צבע, you name it. דוגמאות. כן. אני אקפוץ קצת כי גם אנחנו רוצים להספיק את המאמר. דוגמה אחת, דוגמה שאני אראה, עבודה מאוד מאוד יפה, פילתי, ורלוונטית. הכל התחיל מהצורך. צורך שאני בטוח שתזדהו איתי, כל נושא של תאונות דרכים כתוצאה משתיית אלכוהול. וב-2015, היה קול קורא גדול של ה-NIH, של ה-National Institute of Health, בארצות הברית, זה בעצם המקום שעכשיו מתחיל בעצם את החיסון לקורונה הזה, המכון הממשלתי הפדרלי אמריקאי, לכל מה שקשור לביולוגיה ורפואה. אז הם הציעו קול קורא, אמרו, אנחנו חושבים שיש יותר מדי תאונות דרכים, כתוצאה משכרות, אנחנו מוצאים פה איזשהו צ'לנג', $100,000 למי שהראשון שיפתח יכולת לנטר רמות אלכוהול בדם. אז אחת הקבוצות האלה, אחת הקבוצות בעצם נתמה לרעיון, ופיתחה חיישן שנמצא על גבי האור, או מעבדה שלה שנמצא על גבי האור, ויכול לזהות את התוצר של האלכוהול שמשתחרר בזיעה. ואומר בצורה די בלוטוס, האם יש לנו זיהוי או לא. כמובן שהם תכננו שזה יהיה לכיוון הפלאפון של ההורים, אבל כמובן לא יודע אם זה עבד בסופו של דבר לפלאפון של ההורים, אבל כן. עכשיו, החיישן עצמו הוקם משל החלקים, כי אנחנו מקבלים, בזה עצמו יש לו אנליט. אנליט שהוא אתנול, כי התוצר של אלכוהול הוא האתנול שנמצא בדם, שעובר לכיוון הזיעה. עכשיו, בשביל שהוא יופיע בזיעה עצמה, אנחנו צריכים לעודד הזיעה. זה אותם אנחנו מזיעים. ולכן היה חלק במעבדה השבב שנקרא איונוטופורזיס, שמטרה שלו לפתוח את הנקבים של על האור, ולגרום להזיעה של הנוזל החוצה. לאחר שיש את הפתיחה של או קבלה של הזעה, יש את השלב של החישה, לזהות תשירות את אותו אתנול וקבלת אות חשמלי שנשלח למכשיר, לפלאפון הנייד. איך זה בנוי? אז יש לנו, החישה עצמו בנוי ממדבקה, שעליה ציירו מספר אלקטרודות. אלקטרודה אחת שהיא הקתודה, ואלקטרודה שנייה שהיא האנודה, אלקטרודה פה באמצע, ויש לנו אלקטרודת רפרנס ואלקטרודת קאונטר. כלומר, כאשר, תפחו נראה למה הן משמשות. בנוסף, יש עוד אלקטרודה נוספת של IE, זה האנופורזיס, אבל בסדר, הכל יש פה 4 אלקטרודות כאן, ומצדים יש אלקטרודה אחת. כל זה, תראה בתמונה פה מאחורה, לקחו והדפיסו את זה על גבי פילם, שמשמשים, ילדים משמשים בשעשות קעקועים, חיים מים ואז מורידים, אותו דבר, באו וצירו את זה על גבי אותו פילם, וחיברו, תכננו מעגל אלקטרוני, אגב, כל אחד יכול עכשיו לבוא ולקנות כאלה מעגל, על ידי ארדואינו, קומפוננטים מסוימים שאפשר לשים על גבי המעגל, או רסברי פאי,
שהוא יתחבר לאלקטרוד עצמם, למדוד את האותות, לשלוח אותם בבלוטוס, לכיוון, לטלפון עצמו. שאלות. אוקיי. אז יש לנו עכשיו איינופורזיס. המטרה היא שימוש באלקטרודה אחת, פה, IE, ואלקטרודה שנייה, שהיא בקתודה, בשביל ליצור הפרש פוטנציאל, ליצור אפילו הזרמה של זרם מאוד מאוד נמוך, שהעצבים לא מרגישים. וידי הצירה של אותה זרם, אנחנו בעצם יכולים, התגובה של האור, ידי כך פתחה שלנו קוביות, וזרימה של הנוזל שנקרא interstitial fluid, הנוזל התוך-אורי, יציאה החוצה לכיוון חוץ-אורי. אז זה השלב הראשון, 5 דקות בשביל לייצר הזעה. לאחר מכן, משתמשים באותם 3 אלקטרודות, counter, reference ו-working, בשביל לחוש את אותו אתנול. אתנול זה החומר תוצר של האלכוהול שאנחנו שותים, שיש לנו פה נוכחות של אנזים, אנזים שנקרא אלכוהול אוקסידז. האנזים עצמו מקטלז את האתנול לאצטלדהיד, מפרק אותו, ובאותו שלב לוקח את האלקטרונים מהפירוק הזה, לוקח חמצן, מחזר אותו למי חמצן. כלומר, יהיה לנו אתנול, האנזים עצמו יקטלזו ויווצרו מי חמצן. כאשר אותם מי חמצן, ובשחור עצמו זאת האלקטרודה, אותם מי חמצן יכולים להתחמצן גבי אלקטרודה, למסור אלקטרונים, להפוך להידרוקסיל, למסור אלקטרונים, והאלקטרונים עצמם יעברו לכיוון האלקטרודה, ואז יקבל זרם. אולי כדי, אז אני אחזור פעם לתהליך, ואחרי זה נשאל שאלה. יש לנו אתנול, יש לנו אנזים שנקרא אלכוהול אוקסידז. האנזים עצמו אוהב לאכול על אתנול. יש לו אתנול, הוא ייקח את האתנול, יפרק אותו לאצטילדהיד, חומר תוצר, ובתהליך הזה נפלטים אלקטרונים. כשהאלקטרונים עצמם, החמצן, לוקח את האלקטרונים ויוצר מי חמצן. השלב הבא, אחרי שנוצר מי חמצן, כאשר אלקטרודה, הם יכולים לבוא ולעבור אינטראקציה על גבי אלקטרודה, למסור אלקטרונים, וידי כך בעצם לקבל זרם חשמלי שניתן עכשיו למדידה. כלומר, יהיה לנו אתנול, יהיה מי חמצן, יבצר זרם. שאלות לגבי זה. כן, לי יש שאלה. איך יודעים שמה שנקלט באלקטרודה זה באמת מהמי חמצן שנוצרו בתהליך הזה ולא אלקטרונים אחרים שמגיעים או מי חמצן ממקומות אחרים? אוקיי, אבל אני אשאל שאלה אותך. את חושבת שאפשר לזהות, להבחין ביניהם באלקטרודה הזאת? נראה כאילו לא. צודקת, אי אפשר להבחין. יש גם לקות אחרות שיתנו אלקטרונים, לא רק המי חמצן. כלומר, אלקטרונות שמצאות בצורה טבעית בזהה. זה אחד הבעיות העיקריות של אותם מעבדות על שבב. הנוכחות של אות רעש ביולוגי מאוד מאוד גבוה, ויש שיטות שונות מכיוון של סיגנל פרוססינג עד לכיוון של הפרדה פיזית של ה... אותה מולקולות מפריעות. עכשיו הנה, תום כבר הוציאה הצעה מאוד רלוונטית שאפשר למדוד בייסליין. נכון מאוד, אפשר לבוא, לעשות מדידה ראשונית לפני האנפורזיס, או לבדוק את הבן אדם עצמו לפני שתיית האלכוהול, זה יהיה הבייסליין שלנו, פחות או יותר,
וכשאנחנו רוצים לדעת את הנוכחות של אלכוהול, נוכל לבוא למדוד את הסיגנל ביחס לבייסליין עצמו. שזאת גם שיטה שאנשים משתמשים. עוד שאלות. אתה יכול לחזור בבקשה לתפקיד של הקאונטר? מה המשמעות שלו? כן, הקאונטר, הרפרנס והוורקינג, שזה פה הוורקינג, הרפרנס והקאונטר השחור, המטרה שלהם זה ליצור תא אלקטרוכימי. כלומר, על הוורקינג עצמו נמצא לנו, זה בעצם הוורקינג, מה שקורה פה לגבי הוורקינג. יש את האנזים, יש את כל האלקטרוד עצמה, יש מעבר אלקטרונים. אבל האלקטרונים שעוברים, הם צריכים לזרום לאנשהו, לסגור מעגל בסופו של דבר. כי אוקיי, הולכים למחיר המדידה, אבל אחרי זה צריכים לסגור מעגל עם אותו, עם אותו, עם הדגימה עצמה. פה נכנס הקאונטר. דרכו האלקטרונים בעצם חוזרים חזרה לדוגמה וסוגרים את המעגל. הרפרנס, יש לה מתח, פוטנציאל מאוד מאוד ברור, קבוע, והיא מאפשרת לתת מתח מסוים לגבי האלקטרון זהב שיקח את האלקטרונים מהמי חמצן. זה ברור? שאלות? סבבה, תודה. עוד שאלות? אוקיי. אז נשאר אתם ככה. במערכת הזאת, בדטקציה, קחו דקה שתיים בעצמכם או בקבוצות, מי שישאר אתכם, תרשמו מי זה האנליט, מי זה האלמנט המזהה, מי זה ומי זה המתמר. ויש תשובה אחת לכל אחד מהם. בואו ניקח דקה שתיים, ותכף נחזור לזה. מה אחרי האלמנט המזהה אמרת? אנליט, אלמנט מזהה ומתמר. כלומר, מה מתמיר את הנוכחות האנליט לאות נמדד, אות חשמלי נמדד, עוד אלקטרוכימי במקרה הזה. אוקיי, מי האמיץ שרוצה לנסות? האמיצה? האנליט זה האתנול. האנליט זה האתנול, אוקיי. המתמר זה החלבון. זה איזה חלבון? האנזים? האנזים שהופך את זה למי חמצן. אלכוהול אוקסידז, אוקיי. זה מה אמרת זה? זה המתמר? המתמר. אוקיי. והאלמנט המזהה נראה לי האלקטרון. האלמנט הזה זה אלקטרון. אוקיי. עוד מישהו רוצה לנסות? מי האמיצה האמיץ? רגע, אנחנו בצ'אט, אולי יש לנו בצ'אט? אתה נעלם לי הצ'אט. היינו. אוקיי, יש לנו פה... אורה? עידו. אומר, רגע, חבר'ה, אנליט, אתנול, אלמנט מזהה, אנזים, מתמר, מי חמצן. אותו אומר, אנליט, אתנול, אלמנט מזהה, האנזים, מתמר, PB. אוקיי? ספיר אומרת, אנליט, אתנול, אלמנט מזהה, אסטיל אלדהיד. תפארת אומרת, את האלמנט המזהה, אלקטרודה. זה אומר את המתמר הוא PB. אוקיי, אני חושב שאפשר, על פי חוכמת ההמונים,
באמת גם, אלון אומר שאנליט הוא איתנול, אלמנט מזהה אצטיל דיד, ומתמר אלקטרודה. אוקיי, אז אני חושב ש... יש קונצנזוס שהאנליט הוא איתנול, וזה נכון. האנליט הוא איתנול, זה המולקולה עם הרלוונטית הביולוגית שקשורה לאותו אלכוהול. זה בעיקר. עכשיו אמרנו, איך מזהים את המתמר? מסתכלים על פי האות הנפלט. האות הנפלט, עכשיו, כל הרכיבים האלה זה רכיבים פיזיים. כלומר, יש, אנחנו צריכים להגדיר אותם כתור קומפוננט בתוך המערכת. אז אם האות הנפלט, אות חשמלי, אות של אלקטרונים, אות אלקטרוכימי, אז האלקטרודה, שבתוכו יש את ה-PB, שזה פרשיון בלו. פרשיון בלו. שזה חומר, פרושיון בלו. שזה חומר שמאפשר למי חמצן להתחמצן על גבי חומר אלקטרודה. זה חומר שהייתו מורבב עם אותו פרשן בלו, כי מי חמצן הם לא החומר הכי נוח להתחמצן לגבי אלקטרודה, ויש חומרים מסוימים שהם כן מסירות אלקטרון, וחומרים אחרים לא. אז ה-PB פלוס האלקטרודה זה המתמר שלנו. כאשר האלמנט המזהה, הוא האלמנט שבלעדיו לא נקבל אות ספציפי לאתנול. ואותו אלמנט הזה, זה עוד האנזים עצמו, שאם לא יהיה לנו אנזים, אז לא נקבל אות מהאתנול, נקבל גם אות מדברים אחרים. אם יש לנו למשל, רק בזכות האנזים, רק בזכות של אתנול נקבל את האות. אז אני אחזור על זה, אתנול זה האנליט, האלמנט המזהה זה האנזים, והמתמר זה אלקטרודה עם הפרשן בלו. שאלות? כן, יש לי שאלה. פשוט. נגיד בשרשרת היה עוד תהליך, אז איך היינו קוראים לו? אתה מדבר על תהליך של החמצון של המי חמצן? כרגע אנחנו רואים פה שני תהליכים. אחד היצירה של המי חמצן, והשני שבסוף לפנת האלקטרון בסוף, באלקטרודה. אז אמרת, התהליך הראשון, שם יש לנו את אלמנט המזהה, ובשני יש את המתמר. נגיד והיה עוד תהליך בשרשרת, אז היה לזה שם נוסף? אז יש כאלה שקוראים לזה מתמר שניוני, אבל אנחנו רוצים לזה את המתמר הראשוני שלנו, או המתמר העיקרי, הוא זה שבא באינטראקציה עם האנליט. יכול להיות שלמשל, בלי אותו אנזים, גם מי חמצן אחרים היו נותנים סיגנל לאלקטרודה, או גם אלקטרודות אחרות. אז לא היינו כך מזהים אם יש לנו אתנול או אין אתנול. כלומר, דוגמה, עם אתנול או בלי אתנול, אתה נותן את אותו סיגנל. אז הרעיון הוא שיש לנו, המתמר העיקרי זה, זה שעובר אינטראקציה עם האנליט. אז מי שנמצא ראשון בתהליך זה אלמנט המזהה, ומי שנמצא אחרון בתהליך זה המתמר. אתה שאלת אלמנט מזהה או מתמר? גם וגם. אוקיי. אלמנט מזהה, אז אלמנט מזהה זה מה שאמרה, סליחה, יכול להיות שבלבלתי. אלמנט מזהה הוא מה העיקרי, הוא זה שבא באינטראקציה עם האנליט. המתמר הוא המתמר העיקרי, זה שמייצר את האות הנפלט, את הזרם עצמו, את האלקטרונים. כלומר, ה-PV פירוש אלקטרודה. אם יש איזשהו שלב ביניים, זה המתמר השניוני. למשל, אם עכשיו היה מי חמצן, עובר עכשיו לאיזשהו למולקולה אחרת, והמולקולה ההיא הייתה נותנת את הסיגנל, התחמצת לגבי אלקטרודה, אז היינו אומרים שמה שהעביר את המי חמצן למולקולה החדשה, זה מתמר שניוני, שממיר את המי חמצן למולקולה אחרת, שהיא נותנת את הסיגנל האלקטרוני. אוקיי.
גו, תודה. בואו נראה סרטון קטן. סרטונים. שמראה את העבודה עצמה, ממש מתחבר בצורה מאוד יפה, אגב, זה אולי נראה פשוט, אבל זה ממש לא פשוט. טריקים נחמדים, לוקח המון זמן שמצליחים לעשות דבר כזה. להתחבר אגב לקור מגנטים. צבעו את האזורים האלה בחומרים מגנטיים, ממש יש מכחול כזה, צביעה של חומר מגנטי, ועל הארכיב האלקטרוני, צורה מגנטית, שהם התחברו ככה בצורה מגנטית. פנטסטי. תורם את העצמם. ואז נחמדנו, לקחו את הסטודנט, או לו שתי כמה בירות, כמובן שהיו הרבה מתנדבים, בהתחלה עשו לו אנטופורזיס, לצירה של הסוואט, ובצורה אלחוטית, אפשר לראות כבר את האות, הזרם שהולך וגדל, כתוצאה מהנוכחות של האלכוהול. מגניב. אין כל דבר. עוד דוגמה למעבדה על שבב, שאני פה דוגמה שאנחנו עושים אצלנו במעבדה. השטרה שלה זה גם לזהות הוכחות של תרופות, תרופה מסוימת בדם, וגם לזהות תאי דם לבנים שנמצא בדם. כלומר, יש תרופה מסוימת אנטי-פסיכוטית, שנמצאת לחולי סכיזופרניה, והחולים עצמם, היא תרופה הכי יעילה, אבל מעט מאוד חולים משתמשים בה, בגלל שהיא יוצרת המון תופעות לוואי. ואין איזושהי מערכת שתוכל לתת פידבק למטפל או לחולה, בבית של המטפל, של החולה, שיוכל לתת לו, אוקיי, תתן לו אינדיקציה לגבי רמות התרופה שיש לו בדם, ועדי כך אפשר לשנות את הריכוז התרופה שהוא לוקח, וגם למדוד את התופעת לוואי עיקרית, שזה ירידה בכמות, ברמת התאי דם לבנים. תופעה שנקראת הגרנולוציטוזיס. אנחנו פיתחנו בעצם למעבדה על שבב שתיקח לדוגמת דם, והיא תמדוד גם את התרופה עצמה, וגם את הנוכחות של תאי דם לבנים. אז היא נטענת פה בחור הכניסה, ואז יש תהליך עצמו שאנחנו רוצים קודם כל להפריד. להפריד את הפלזמה מתאי דם. הפלזמה תלך לנדידה על ידי לדוד את התרופה, ואתה ידם הולכים בעצם לספור את הידם לבנים. והעיקרון הפיזיקלי מבוסס על שני לחץ. החלק עצמו נקרא פלזמה סקימינג. אם אתם מסתכלים פה, יש פה כמה תעלות קטנות יותר, עם קוטר קטן יותר, מול תעלה אחת גדולה שזורמת לכאן. ואז בגלל הפרש הלחצים, הפלזמה זורמת לכיוון התעלות הקטנות, ותאי הדם ממשיכים לזרום בתעלה הגדולה. אז זה חלק ראשון של הפרי-טריטמנט של הדוגמה, להפריד בין הפלזמה לתאי הדם הלבנים. הפלזמה עצמה זורמת לתוך ריאקשן צ'מבר, שפה יש לנו אלקטרודות, תא אלקטרוכימי, ומזהים את התרופה עצמה. התרופה עצמה היא כמו המי חמצן, תורמת אלקטרון לאלקטרודה, וכאשר יש התרופה אנחנו נמדוד אות, כאשר אין את התרופה אנחנו נמדוד אות נמוך יותר, והאות החשמלי הוא תלוי בריכוז התרופה, ריכוז תרופה גבוה יותר ניתן אות יותר גדול. כאשר אנחנו חוזר חזר לתאי דם לבנים, עכשיו אנחנו צריכים, יש לנו צבר של תאים, תאי דם אדומים ותאי דם לבנים. עכשיו אנחנו רוצים להיפטר מתאי דם האדומים. אז זה המחקר שמצאנו בספרות שמראה שתאי דם אדומים הם פחות עמידים ללחץ אסמוטי. כלומר, הממברנת התא שלהם היא יותר שבירה, יותר רגישה ללחץ אסמוטי. כלומר, כאשר היא תתחיל לאט לאט לנפח, אם יש כניסה של נוזל פנימה, זה מבחוץ. ואת היא מתחילה לנפח, בשלב מסוים היא תתפוצץ, כאשר באותו שלב הזה, תאי דם לבנים שיש להם ממברנה יותר חזקה, יותר עמידה, יישארו שלמים.
אני מציין. בואו ניקח את הצבע של התאים, נביא משני הצדים האלה פה כניסה של מים, מים רגילים, ולאט לאט נתחיל להרבב אותם. עכשיו, כשיש לכם מים בריכוז מלחים נמוך, ואת התא עצמו בריכוז מלחים גבוה בתוכו, המים נכנסים דרך הממברנה לתוך התא, ולאט לאט מתחילים לנפח אותו. ואז הם בעצם זורמים להם בתוך הסרפנטיין, בתוך הצורת נחש, שזה התעלה לצורת נחש, עד שעשינו אופטימיזציה שאחרי אורך מסוים, תאי הדם הלבנים רובם מתפוצצים, תאי הדם האדומים מתפוצצים, ותאי הדם הלבנים ממשיכים לזרום להם פה לתוך הגלאי עצמו. והגלאי עצמו, אם אתם רואים פה, יש זוגות של אלקטרודות, וראינו בעצם צורה אלקטרוכימית, כאשר התא זורם מעליהם, התא דם לבן, הוא בעצם גורם להפרעה בשדה החשמלי מעל אלקטרודות, והם מקבלים אות אלקטרוני שנמדד. יש שאלות לגבי זה? אוקיי. הצורת נחש זה בשביל ליצור השעיה? הצורת נחש זה בשביל לאפשר זרימה ארוכה, תעלה ארוכה, בנפח או בשטח פנים קטן. שזה בעצם יכול לגרום להשעיה, וזה המטרה? השעיה, אתה מתכוון מספיק זמן שהתאי דם האדומים התפוצצו? כן, זה השעיה, זה לא בדיוק השעיה, זה בעצם מספיק זמן לתגובה לקרות. סבבה. כשאתה משאלה שידוע, אם תאי הדם הלבנים מביאים לתרופות בדם? לא, תאי הדם עצמה, הלבנים הם תופעת הלוואי. כאשר התרופה הזאת הראו שיש לה שימוש זמן ארוך, יש תופעת לוואי, פחות מאחד אחוז מהחולים, שיש, מתחיל בעצם המח העצם נפגע, זה המקום שמייצר את תאי הדם הלבנים, ולכן יש ירידה בריכוז תאי הדם הלבנים. אז הראינו בעצם, תאי הדם הלבנים מצביעים על תופעת הלוואי, של התרופה. הזיהוי כאן של האלקטרודה של התרופה עצמה, נוכחות התרופה. כל שאנחנו רוצים לראות את הנוכחות של התרופה ישירות, או את ההשפעה של התרופה על הגוף. אוקיי, אני אקפוץ קצת קדימה. אז אנחנו נסכם, יתרונות וחסרונות של מעבדות השבב, יתרון מצוין ראשון שזה increase spatial resolution, כלומר יכולת לשלוט עכשיו באזורים מאוד מאוד קטנים, כאשר בדרך כלל מערכות הן גדולות, מבססות על מיצוע, פה אפשרות לשלוט אפילו בתאים בודדים ובתנאים שלהם. מערכת אוטומטית, מאוד אמינה, user friendly, portability, disposability, מערכות מאוד מאוד זולות בדרך כלל, אפשר לשלוש להם one time use ולזרוק אותם לפח, בדרך כלל העלות שלהם של מערכות אלקטרוכימיות הוא סביב 10 סנט ומטה, והדמיון הוא הלימיט, שלוש דבר. Disadvantages זה novelty, חדשנות, כלומר, יש צורך באמת ברעיונות מאוד יצירתיים בשביל לחשוב איך מערכת או תהליך מסוים שקורה במעבדה רגילה בגדול, איך אנחנו יכולים לא למזער אותו בדיוק, אלא את
ההשפעה שלו, את הפונקציה שלו, למזהר ולחשוב על ידי פיזיקה חדשה, לגלות פיזיקה חדשה, לגרום לאותו הפונקציה ברמות המיקרוניות. סיגנל טו נויז רשיו, בדרך כלל יותר בעייתי, כי אנחנו מתחילים להגיע לרמות של האות, הנמדד, הוא כבר פחות או יותר כבר באותו ערך, באותו סדר גודל כמו הרעש, ויש גם עבודה לכיוון ה-accuracy וה-precision, כי כל השפעה מבחוץ, כל השפעה, כל שינוי טמפרטורות קטן יכול להשפיע מבחוץ. אוקיי. שאלות? עד כה על מעבדה, על שבב בכלליות, על יתרונות וחסרונות, ואנחנו תכף אנחנו נעבור לשלב השני של ההרצאה, של השיעור. אוקיי. מי פה מכיר את המכשיר הזה? מוזמנים לזרוק, להגיד, לכתוב, לצייר, whatever. מישהו יודע למה המכשיר הזה משמש? אף אחד? תזרקו, מה זה יכול להיות? מעבדה על כף יד, אוקיי. מה הוא עושה? מה הפונקציה שלו, רובוטריק? אוקיי. מה הפונקציה שלו? מה הדבר הזה עושה? יש פה כל מיני גאדג'טים כאלה, מסכים, מכונת זמן, אוקיי, מתמיר דברים, מולטי סנסור, יורה טילים, אוקיי, בדיקות דם או לחץ דם, דנצ'וך, תצוע של החיים שלי, אוקיי, גיימבוי, יפה, מישהו פה מכיר את גיימבוי. אתכם רמז. פארמאונט, חברת סרטים מאוד ידועה, והמכשיר הזה בעצם הופיע בשנת 2308. מישהו מכיר את הסדרה סטאר טרק? סטאר טרק, אותו מכשיר הטרייקורדר, אני לא יודע אם אתם ראיתם את הסדרה סטארטרק, מכשיר הטרייקורדר שלא משגר, אלא מאפשר לבוא, אתם יודעים, אצל הרופא, והיה בא כזה סורק את הבן אדם, לראות שבודק לו את כל הגוף, ויכול להיות מה המצב שלו הרפואי תוך כמה שניות. אז האמת שלפני, ב-2018, אם אני לא טועה, יש את אקס פרייז או האתגרים האלה, אתגרים טכנולוגיים, שאחד מהם, באמת הדוגמה הייתה של אותם אתגרים, זה אותו השיגור של החללית לירח, אבל היה תחרות גדולה של פרס של 10 מיליון דולר למי שיצליח לפתח מערכת דומה שתעשה אנליזה של הגוף על ידי מספר שניות בצורה לא פולשנית. התחרות הסתיימה שנה שעברה. אני יכול להגיד לכם שהיו שני מנצחים, ובשביל אני לא השתפתי, אבל בשביל לדעת מי ניצח, אתם מוזמנים להיכנס ללינק הזה, לראות את המכשירים שהם פיתחו, והדמיון, חבר'ה, הדמיון שלכם זה הדבר, זה מה שבסופו של דבר יגביל אותנו, תחשבו כמה שאתה גדול, לשם אנחנו הולכים. טוב, אנחנו ניקח עוד 5 דקות הפסקה, עכשיו 10:50, 10:55 נחזור. מי שחוזר,
לכתוב לי עכשיו בהפסקה מי נמצא פיזית אחד עד השני, שיכול להיות באותה קבוצה. מי שחוזר יכול כבר לפתוח את המאמר, להתחיל את ה-10 דקות של הקריאה. אני אציג את השאלות. ואז נוכל להתחיל לעבוד בקבוצות. אז 10:55 ניפגש עוד פעם.
אוקיי, אז עכשיו אני אציג אתכם בקבוצות. בינתיים ניקח 10 דקות. עד 11:05. תקראו את המאמר. אשים לכם את השאלות. איפה המאמר? מה זה? איפה המאמר נמצא? המאמר נמצא במודל, תחת היחידה.
פלמור בשוק. אורן, איך בחרת את הרקע הזה? למה לא מצליח? איך, יש לך סטופ וידאו שם, נכון? אז יש חץ מצד ימין אליו? ו-Choose Virtual Background? ואז יש לך Choose Virtual Background, כן. אבל אין לי פה בקגראונדים בכלל. בסדר, כי אתה זה, כי אתה סתם ב... הורדת כאילו משהו מהאינטרנט? כן. יש כוח לזה, עזרו אותי. מבטל את הוידאו. כן. כל הכבוד, תמיר. אהבתי את הרקע. אבל זה חיידקים, זה לא וירוסים. אדם, אתה חושב שהמצב הזה יישאר עד סוף הסמסטר? שמה? שהמצב הזה יישאר עד סוף הסמסטר? מה שאני חושב, שעוד חודש זה יתחיל להירגע, אבל נראה לי שהאוניברסיטה שכבר עברה להעביר ללמד בזום, היא תמשיך את זה עד סוף הסמסטר. עכשיו אני צריך לגנוב איזה מעבדה אחת או שתיים. כל עוד לא עושים סמסטר, לא כל עוד, יש גם שמועה שמלמדים עוד, בוא נגיד, מחזירים שבועות במהלך הקיץ, אני, כרגע זה לא נראה שיקרה. זה לא הייתה שמועה, כתבו את זה באתר של האוניברסיטה. איפה כתבו את זה? אף אחד לא ראיתי את זה. בפייסבוק של האוניברסיטה, לא אמרו שזה חד משמעי, אמרו שיכול להיות שזה, אם יבטאו בעיות, יגלשו לקיץ. אני לא מתכוון שזה יהיה, בכל מקרה.
אנחנו, בגלל זה אנחנו לומדים. אני יודע שיש קורסים שעוד לא התחילו ללמד, בגלל זה. אולי. אמרו לא לבנות על קורסי קיץ. השנה. אוקיי. כולם חזרו? 19. למה חסרים מאנשים? איפה כולם? טוב, יש לנו 10 דקות. אוקיי, בואו נתחיל את השאלות. קבוצה, איפה זה נעלם לי? קבוצה מספר, פעם, קבוצה מספר אחת, שאלה אחת. כמו שכולם זוכרים את השאלות שלה, את איזה קבוצות הן. אנחנו אמרנו ש... זה לאפיון של מחלות גנטיות ו... רגע, שנייה, נחזור שנייה לשאלה. לאיזה בעיית עולם אמיתי פונה המעבדה על שבב? מה מטרת כותבי המאמר? כן, שוט. אז בעיקרון היה כתוב ש... לאפיון של מחלות גנטיות וסוגי סרטן לדוגמה. זה מה ש... אוקיי, אז זה באמת המוטיבציה, אז יכול להיות דיברנו תמיד על, על מטרת עולם, מטרות עולם אמיתי. הצורך הוא שמדיקות גנטיות מהירות, למשל, או בדיקות של קשורות ל-DNA, אגב, אותה שיטה גם יכולה לשמש לזיהוי RNA, שלזאת למשל תא RNA בתוך הווירוס הקורונה, אז זה הצורך לבדיקה מהירה של RNA. עכשיו, אבל מה מטרת כותבי המאמר? לא לפתור את כל הבעיות האלה, זה קצת להיות מאוד ספציפי. אורן, מה מטרת כותבי המאמר? קבוצה אחת. מותר לכם לעזור לי, כן? כן, אבל לא מצאנו משהו יותר מזה. אולי אם אתה מתכוון לשיפור של הזיהוי או משהו כזה, אמרו שהם שיפרו שם לאיזה 74% או משהו כזה. אוקיי. שיפור, או יותר נכון, המטרה פה, בגלל זה מסתכלים בערך כלל ל... פסקה אחרונה של המבוא. Device is fabricated using polymeric thin film fabrication technology and it integrated with microfluidic valve manipulation system. This manipulation system provides programmable and automated performance. המטרה פה היא להראות, אולי DNA hybridization זה כבר הערה, אבל המטרה היא לעשות את זה בצורה אוטומטית על ידי מערכת Microfluidic Valve Manipulation System. הקודיש שלנו אמר, הראו עבודה בעבר, כמה שנים לפני, שהצליחו באמת לזהות DNA היברידיזציה בעזרת שינויים של באותה שיטת חישה שאנחנו נדבר עליה כאן. המטרה פה זה לראות איך הדבר הזה, או החישה הזאת יכולה לעבוד בצורה אוטומטית, על ידי מערכת שסתומים שמאפשרים זרימה מבוקרת. אוקיי. שאלה מספר 2. שאלה מספר 2, קבוצה מספר 3. מה הם רכיבי המעבדה על שבב? עזרו בתרשים 2, פסקה האחרונה של המבוא. כן, קבוצה מספר 3. כן, קבוצה מספר 3, תרגישו חופשיים. הם כתבו בצ'אט משהו. טוב. אוקיי. אוקיי, יש אלקטרולת עבודה, אלקטרולת קאנטר, אלקטרולת ייחוס, 3 מכל סוג, אוקיי. זה החלקים של הסנסור. מה החלקים של המעבדה על שבב? 2 שכבות. עליוניים שסתומים. בתחתונה עם
מעברים כאלה. אוקיי, אז אני קצת ארחיב. יש לנו פה מערכת של טעינה של הדוגמה. זה נכון מאוד, אני אחבר את זה ביחד. יש לנו שכבה יש לנו את השכבה של האלקטרודות, שיש לנו בערך מערך של 3x3 אלקטרודות, זאת אומרת, סך הכל 9 אלקטרודות שנמצאים פה באזורים הקטנים, לא, סליחה, זה אלקטרודות, אלקטרודות קאונטר, זה אלקטרודות רפרנס, וכל אחד פה בפינה הזאת זה אלקטרודות וורקינג, כלומר, סך הכל יש לנו 3x3 אלקטרודות וורקינג, 9 אלקטרודות עבודה. שעל כל אחד מהם בעצם קושרים איזשהו פרוב ל-DNA. על זה, פה אגב האלקטרודות מיוצרות לגבי זכוכית, על לגבי זה שמים שתי שכבות של מייקרופלואידיקס. שכבה ראשונה, שזו השכבה הירוקה, שהיא מראה את התעלות השונות. תעלות שנמצאות בשתי וערב, והן יכולות להזרים את הדוגמה כבר לכל כיוון, גם ככה וגם ככה, גם צורה הוריזונטל וגם ורטיקל, מאוזן ומאונח. כלומר, אם עכשיו נתן את הדוגמה פה, היא הולכת לכל הכיוונים, אז איך אני יכול לשלוט בה, שאם נתן את הדוגמה פה את תזרום רק לכיוון הזה, אם נתן את הדוגמה פה את תזרום רק לכיוון הזה, על ידי מיקרושסטומים. מיקרושסטומים, אם אני אוכל, תראו את הנקודות הצהובות עם השחור, אם אני אוכל לסגור את כל השסטומים האלה, הזרימה, הדוגמה בעצם תצטרך תזרום רק בכיוון הזה, רק בכיוון מאוזן. לעומת זאת, אם אני אסגור את השסטומים האלו, אז הדוגמה שתזרום בצורה מאונחת, מונחת, ורטיקלית. ופה זה כאן, שבעת התחתונה השבעה של האתר שבא בדוגמה מהכניסה, עם האתרולות, השנה זה אותם, קווייק ואלבס, השסטומים, שהדלך לחץ שמופעל כאן, הממברנה מתקערת וחוסמת את האזורים האלה. אז אם ניתן לראות, שנייה, זה קליר. יש פה את השכבה העליונה האדומה והשכבה העליונה הכחולה. אני עכשיו מפעיל לחץ כאן, והאוויר בעצם הולך, הוא נמצא בשכבה העליונה, הוא בעצם הולך לכל הכיוונים האלה, לוחץ כאן, לוחץ כאן, לוחץ כאן, בנקודות האלה, כנה לגבי כאן וכאן, כלומר, נקבל זרימה מאונחת, מונחת. עכשיו נשחרר את הלחץ כאן, ונפעיל את הלחץ כאן, עכשיו סוגר בעצם את הנקודות האלה. מה שגורם עכשיו לזרימה ורטיקלית. ואפשר לראות כאן, רגע. כשפענו את הלחץ כאן, בעצם קיבלנו זרימה מאוזנת, וכשפענו את הלחץ כאן, יש זרימה מאונחת. שאלות לגבי זה? אוקיי, שאלה מספר... אנחנו דיברנו על השתיים, שאלה מספר 3, קבוצה מספר... גם 3. כיצד מתבצעת השליטה,
תדעי מה, אנחנו עכשיו הסברנו איך מבצע את השליטה בזרימה במיקרו-תעלות הדעש הסומים. זה מה שהסברתי באמצעות לחץ אוויר. על ידי אותה שכבה עליונה שנמצאת על גבי השכבה תעלות התחתונה, ויכולה לסגור את התעלות באיזה קונפיגורציה שרוצים, קונפיגורציה ורטיקלית או הוריזונטלית. יש אגב שאלות לגבי איך התהליך הזה עובד, איך התהליך של הסגירה הוריזונטלית או ורטיקלית? אוקיי. שאלה 4, קבוצה מספר 2. כן, קבוצה מספר 2, שאלה מספר 4, מהו אלמנט המזהה, המתמר והאות המדיד? קבוצה מספר 2. רשמו בצ'אט. מה זה בורח לי? אלמנט המזהה הוא ה-DNA עם האלקטרודה, נכון, הוא הפרוב שלנו, מאפשר את הזיהוי האדום המלא, המתמר, הוא קנה צוות המחימזור, דווקא המתמר כאן זה אלקטרודה. כאות המדיד זה בעצם ההתנגדות בזרם האלקטרונים, אז הולכים צד אחורה, מי גרם, מי אפשר את המעבר האלקטרונים הזה. זה נכון שהמולקולה הכחולה מסרה את האלקטרון, ו... האלקטרון עבר לאלקטרודה, ואז האלקטרודה מסרה את האלקטרון לשאר המעגל, אבל המתמר שלנו הוא בעצם השלב האחרון לפני האלקטרונים שמגיעים למעגל, שזה האלקטרודה. ומי, והאות המדיד, זה ההתנגדות במעגל. כלומר, ופה אני אכנס גם לתהליך החישה, כאשר יש היברידיזציה, יש עלייה, קישור של אנליט לפרוב, יש עלייה במטען השלילי על פני האלקטרודה, כי המטען השלילי הוא של הסינגל סטרנד די-אן-איי, הקבוצות הזרחניות על גבי הסינגל סטרנד די-אן-איי, עלייה במטען השלילי קוראים לכך שיש דחייה אלקטרוסטטית חזקה יותר בין ה... מולקולה פעילה אלקטרוכים, זאת שמוסרת אלקטרון, שהיא גם תאונה שלילית במקרה הזה, לבין המטען שלילי על גבי אלקטרודה. ואז יותר קשה למולקולה הזאת לעבור דרך המטען השלילי הזה ולמסור את האלקטרון. עכשיו אם משווים את זה לבין מצב ראשוני ללא האלמנט המזהה, אז יש הגדיל אחד, אז יש המטען שלילי יותר נמוך, כלומר, התחייה יותר, תהיה יותר חלשה, ולכן יהיה יותר קל למולקולה למסור את האלקטרון ולקבל זרם יותר גבוה. אז כאשר יש היברידיזציה, המטען עולה, ולכן הזרם החשמלי או מספר המולקולות שימסרו את האלקטרון הוא נמוך יותר, כלומר, יש זרם יותר נמוך, ההתנגדות עולה. אז המתמר עצמו הוא האלקטרודה. שאלות לגבי זה? אוקיי, אנחנו נדלג על שאלה 6 בגלל קוצר הזמן. בואו נדבר על שאלה 8, קבוצה 4. שאלה 8. באמת שאנחנו לא הספקנו לענות על השאלה במלואה. אבל מה שכן חשבנו שעשו על הבעיה, זה... שאמר, כאילו, לפי דעתכם, אלה בעיות קיימות במדע על שבב המוצגת במאמר. ותרגישו חופשי ככה לתת בראש. אנחנו דיברנו על יחסות רעש נמוך. נכון מאוד. בהחלט בעיה מאוד רלוונטית. מה עוד? קבוצה 5, קבוצה 1, 2, 3, כולם. אז הרתיות... אנחנו לא יודעים מה קורה עם זה.
אוקיי, הדירות לא מדווחת, נכון? לוקח 18 שעות. מחירים גם, מחירים. למה לוקח 18 שעות? אוקיי, 18 שעות בשביל לבנות את המערכת, אבל החישה עצמה, ברגע שיש את הפרוב, פה אני חייב להגן על מי שבנה את המערכת הזאת, שאנחנו בדרך כלל לוקחים את, בתור זמן התגובה, בתור הזמן שלוקח למערכת לזהות את האנליט. במקרה הזה לוקח באמת כמה שעות, הבנייה עצמה היא יותר מורכבת, נכון? המחיר הוא גבוה, אבל למה? בגלל הנוגדנים, בגלל הסיגנטרי DNA. שהוא לא כזה אגב יקר, אפשר להזמין את זה במחיר של סביב $5 לגדיל, משהו כזה. מה עוד? איזה עוד בעיות? קדימה, תרגיש חופשי. רגישות. זה בהחלט בעיה מאוד רלוונטית, כי אנחנו לא יודעים שאכן, אוקיי, מה האפליקציה, מה באמת הריכוז, ה-DNA שאנחנו רוצים לזהות בדוגמאות. בדרך כלל הריכוז הוא מאוד נמוך, הוא סביב פמטומולרים, ואפילו פיקומולרים. פיקו זה 10-12, פמטו 15. פה ספציפית, הסף הרגישות, מי ששם לב, זה היה 0.26 מייקרו, לא, ננו מולר. 10-9, כלומר, 260 פיקו מולר. זה קצת כבר מגרל את הרף התחתון. שעבדתי גם מאמר על זה, בגלל שזה, דיברנו על זה של הקורונה וירוס, זה בעצם הטכנולוגיה שאנחנו הולכים לפתח, לזהות את הנוגדלים של את ה-RNA של הווירוס, כאשר הרגישות באמת הייתה הבעיה העיקרית, כי אנחנו רוצים לזהות ברמה של פמטו מולרים של RNA, בשביל זהות וירוסים, כמות וירוסים רלוונטית בתוך הדוגמאות, של סביב ה-10 ברבית, 10 בחמישית וירוסים מיליליטר. וכאן ספציפית, אנחנו הולכים לצפות את האלקטרודה בחומר מסוים שהולך להגביר את השינוי מטען שקוראים כתוצאה מההיברידיזציה של ה-RNA. אז רמה של דוגמאות אמיתיות עלולה להרכיב מרכיבים שאינם דיני טהור, בהחלט בעיה של סתימה של מיקרו-תעלות זה אחד הבעיות מאוד רציניות, ואפשר לטפל אותם בתהליך מכין שימנע כמה שיותר את הספיחה הלא ספציפית של חומרים אחרים במיקרו-תעלות. טוב, אז אני חייב לסיים. סליחה, דורון, שקחתי לכם מהזמן. תודה לכם על כך שנשארתם עוד 6 דקות, ותודה על הדיון. וזהו, נפגש שבוע הבא. כל שאלה שתהיה, אנחנו כאן, וההרצאה תהיה בהרצאה, ותראו לי, המוקלטים יהיו אונליין, זמינים אונליין. תודה לכם. ביי, להתראות. תרגו לי עוד 10 דקות, ניתן לכם קצת הפסקה, ונתחיל עוד 10 דקות. בסדר? בבא. מעולה. מעולה, תודה רבה. להיכנס לחדר של התרגול, נכון? כן. צריך להיכנס לתרגול, כן.